שלום רב של אלי רונן, תרגיש טוב אלי. אנחנו מתחילים על קו המעגל, הריקוד הוא חסידי, תמיד הידיים למעלה עם מרפקים כפופים, ואנחנו מתחילים ברגל שמאל, יש לנו סיכול חילוף. אחת, שתיים, שלוש, ארבע ושלושה צעדים על הקו. עכשיו ברגל ימין יש לנו כפיפה לפנים ולאחור וחילוף סיכול ברגל ימין. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. החלק הראשון ממשיך בחלק שחוזר על עצמו כמה פעמים בריקוד. עם רגל ימין כלפי חוץ, אני עושה דרוך, שייף וכפיפה. כל זה עם כתף ימין החוצה. כתף שמאל פנימה אני עושה צ'ה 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 בשמאל וכפיפה. ומכאן אני עושה חילוף סיכול החוצה בימין, האחת, שתיים, שלוש, ארבע, ושני צעדי צ'ה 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 בסיבוב ימינה. אני מתחיל עם כתף ימין החוצה ומסיים עם פנים למרכז, ידיים מתוחות למעלה. אחת, שתיים, שלוש, ואחת, שתיים, שלוש. בפעם הראשונה אני מסיים, האמת, עם כתף ימין החוצה, כדי לעשות שוב את אותו קטע, הוא חוזר על עצמו. ואנחנו עושים שוב, דרוך שייף וצ'ה צ'ה צ'ה סיכול. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, צ'ה, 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 וצ'ה, צ'ה, צ'ה. בואו נחזור על כל הקטע הראשון, נתחיל ברגל שמאל. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, שלושה צעדים. כפיפה וחזרה. אחת, שתיים, שלוש, ו... כי איננו מלך, צ'ה, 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 מים, מים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ידיים מתוחות למעלה ושוב. דרוך שייף וצ'ה, צ'ה, צ'ה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, צ'ה צ'ה וצ'ה צ'ה צ'ה. יפה. חלק שני של הריקוד, אנחנו שוב עם ידיים למעלה ומרפקים כפופים. ברגל ימין עושים שני סיכולים שמאלה. אחת, שתיים וציר, ובשמאל אותו דבר. אחת, שתיים וציר. אחד בימין, אחד בשמאל. מסיימים עכשיו עם כתף ימין כלפי חוץ. עושים משקל, משקל וסיבוב, וכל זה חוזר שוב. ואחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, לאט, לאט, משקל, משקל וסיבוב. הגענו לחלק האחרון, אנחנו נכנסים למרכז, עדיין עם ידיים למעלה מרפקים כפופים, יש לנו שלושה צעדים וקפיצה בציר, אחת, שתיים, גב למרכז, חצי סיבוב ימינה, ואנחנו הולכים עוד שלושה צעדים אחורה, שתיים, שלוש. חוזרים על אותו קטע, אבל הפעם הידיים יורדות ועולות. זה נראה ככה ביציאה. אחת, שתיים, ציר, וממשיכים החוצה, ושוב חוזר אותו קטע שהיה לנו בחלק הראשון. דרוך שייף וצ'ה צ'ה צ'ה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, צ'ה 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 וצ'ה צ'ה צ'ה. שוב. וצ'ה צ'ה צ'ה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. שימו לב, זה סוף הריקוד, יש פה שינוי קטן. אנחנו עושים שוב עם הידיים למעלה. צ'ה צ'ה צ'ה, ועכשיו אחת, שתיים, רק שני צעדים כדי להתחיל את כל הריקוד בשמאל מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש. יפה. סוף הריקוד. בסוף הריקוד אנחנו שוב, אחרי שעשינו את החלק האחרון של הפזמון, דרוך שייף וצ'ה צ'ה צ'ה סיכול, יוצאים החוצה במים ושני צ'ה צ'ה צ'ה. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, פתח וסגור עם כתף ימין למרכז, ידיים למטה. תודה רבה. שלום רב על ישראל, עמך תשים, תשים תשים לעולם. כי אתה הוא מלך, כי אתה הוא מלך, עד עולה חור השלום. כי אתה הוא מלך, כי אתה הוא מלך. אתה הוא מלך, כי אתה הוא מלך, עד
השור.